אני פונה למשפחות המחבלים מאום אל-פחם. איך אתם מסכימים שילדים שלכם יעשו פיגוע באל-אקצא בזמן שאתם מקבלים כל הזכויות שיש במדינה? אנחנו מבקשים שישלחו אתכם לעזה, אם לא לעזה, לסוריה, לחלב, שתרגישו מה זה עם ישראל. אז אני פונה עכשיו לחאלד מוגרבי, מורה באל-אקצא. ראיתי אתמול רעיון עליך בערוץ 2. אתה אומר, נשאר לעם היהודי עוד 7 שנים, או אנחנו נתעצלם, או איננו להישאר שום יהודי. יופי. אז בוא אני אחדש לך משהו. כמה בקוראן מוזכר ישראל וכמה מוזכר פלסטין? אני אגיד לך, אתה יודע אבל מסתיר את זה. מוזכר בקוראן ישראל 36 פעמים, ומוזכר פלסטין 0 פעמים. זה אומר לא מוזכר פלסטין. על סמך מה אתה אומר עוד 7 שנים אנחנו או נתאצלם או איננו? לפניך דיבר אותו דבר, אותו מילים שאתה אמרת, אחמד יאסין. בוא אני שואל אותך עכשיו, איפה אחמד יאסין ואיפה עם ישראל, עם הנבחר? אז אני פונה אליך, תשמור על הפה שלך שלא יהיה לך כמו שהיה לאחמד יאסין. חס וחלילה, זה לא אני, זה יבוא לך מבורא העולם. אני פונה לשמאל, זה פעם ראשונה שאני פונה לשמאל. אני רוצה לשאול אתכם, בגוף שלכם לא זורם דם יהודי? עד מתי רוצים לתמוך במחבלים? עד מתי תתמכו בטרוריסטים? תגידו לי, אנחנו יהודים, אנחנו בסופו של דבר יושבים על אותו שולחן. אתם יודעים מה זה אותו שולחן? אני אסביר לכם. בחגים אנחנו ביחד, בשבתות אנחנו שומרים ביחד, בבית כנסת אנחנו ביחד. אני אומר לכם על דעת עצמי, אף אחד לא אמר לי להגיד, אנחנו לא שונאים אתכם, אנחנו שונאים את המעשים שלכם. למה לא שונאים אתכם? לסיבה אחד, למה יהודי אסור לו לסנות יהודי? תפסיקו לתמוך במחבלים. אבל תסלחו לי שאני רוצה להגיד לכם, יא עוכרי ישראל, תפסיקו, אתם יהודים, שוב אני חוזר, לא זורם בגוף שלכם, לא זורם דם יהודי? תפסיקו. אף עוכר ישראל לא יצא והגיב נגד כל הפיגועים. תסתכלו, משפחה שלמה בערב שבת הלכה, רצחו אותה. אף אחד לא שמענו מהשמאל דיבר. למה? עד מתי תתמכו? אני משתתף בצער המשפחות שיקירכם נרצחו, והשם ינקום דמם, ויגיע בעזרת השם הסוף של המחבלים. עם ישראל חי וקיים עד נצח נצחים.